יש לי ציפור קטנה בלב. יש ציפור, והיא נקראת סיס, והיא מגיעה לכאן בכל שנה, והיא מקננת בכותל המערבי, ואני מבינה שמחר הוא יום הסיסים. אמנון הן, שלום. שלום, שלום. מנכ"ל עמותת ידידי הסיסים. אכן. מה אתם מציינים מחר? את יום חגם של הסיסים. למה דווקא מחר? מגיע להם גם כן שיחגגו להם איזה יום פעם בשנה. לגמרי, לגמרי. למה היא כל כך מעניינת הציפור הזו? מאיפה נתחיל? קודם כל נתחיל מזה שזה ציפור שחיה באוויר. מה זאת אומרת? אם פעם תמיד נוהגים להגיד שלגבי בני האדם השמיים זה הגבול, אז לסיסים זה בית הגידול, ושם הם חיים. מה זאת אומרת? אוכלים באוויר, שותים באוויר, ישנים באוויר? ישנים באוויר, כן. בעונת הכינון אפילו ההזדווגויות מתחילות באוויר. אבל איך היא ישנה באוויר? לאחרונה התחילו להבין שהם יכולים לחלק את המוח שלהם לשניים, וחלק אחד נח וישן ונרגע, והחלק השני ממשיך לתפקד ולשמור על הציפור הזאת. היא צפה על פני זרמים של אוויר חם שעולים כלפי מעלה. זה כמו שאני אלך וישן בו זמנית, נגיד? כן. אבל צריכה ללכת בלי להזיז את הרגליים. מדהים. צפה על הדרך. מה הגודל שלה? איך היא נראית? היא נראית כמו בגודל הגוף, באורך הגוף כמו דרור, יותר רזה, אבל מה שמיוחד בה זה הכנפיים. שמה? כנפיים ארוכות מאוד, והמוטה שלהם בין 42 ל-45 סנטימטר. וואו, גדולות. צרות, כן, מאוד מאוד. אז זה ציפור עם גוף מאוד מאוד קטן וכנפיים ארוכות. כן, הכל בשביל שיהיה לה את ה... זה בעל החיים עם היעילות האווירודינמית המקסימלית. מיליוני שנות האבולוציה שלה, היא פיתחה, השיגלה לעצמה את המבנה המיוחד הזה. למה קוראים להם בארץ סיס החומות? סיס, הוא התחיל בשם סיס. את השם הזה קבע להם הנביא ירמיהו. עוד במשפט נאום התוכחה שלו לבני ישראל שלא מדייקים ולא מקיימים את מצוות העלייה לרגל. הוא בא וציין את התור ואת הסיס ואת הגור שיודעים לדייק. למה דווקא את הסיס ואיך הם קשורים באיזשהו אופן לעלייה לרגל? תסביר, כי הם קשורים גם גיאוגרפית לעלייה לרגל. נכון, אני אומר שבא ירמיהו ואמר בתוכחה לבני ישראל שלא עומדים במצוות, לקיים את מצוות עלייה לרגל. בא ונתן לדוגמה וגם חסידה בשמיים ידם מועדיה. לא, אבל אני אומרת את זה בגלל שהם מקננים בכותל המערבי, נכון? זה כן, והכותל המערבי, יש להם שם ממש מושבת כינון. נכון, 88 זוגות. כמה שנים זה ככה? לא ידוע. מה שכן אומרים זה שזה מושבת הכינון הוותיקה ביותר בעולם שידועה על הסיסים. בכותל? של סיסים, כן. בין הסלעים של הכותל. אז אולי, ואנחנו גם יודעים שהיו סיסים בתקופת בית המקדש כנראה, נכון? ברור. כן. סיפור שמוערכת בגילה משהו כמו 49 מיליון שנה, אז בטח שהייתה בימי בית המקדש. למה דווקא בכותל, אתם יודעים? בטח אנחנו יודעים. כמו שאמרתי, הסיס, סיפור שכשהיא לא פה ורוב הזמן היא לא כאן, היא ציפור נודדת, בואו נתחיל בזה. מקום המחיה שלה זה השמיים באפריקה, באזורי טנזניה, זימבבואה וקונגו. ושם היא בכלל לא נוחתת. כשהיא לא פה, ורוב הזמן היא לא כאן, 9.5 חודשים. וכל הזמן הזה היא באוויר? היא באוויר בלבד, לא נוחתת. רגע, אני רוצה להבין מה שאתה אומר, אמנות, זה ציפור ש9.5 חודשים נמצאת באוויר ולא נוחתת? יתרה מזאת. הנה, אתה מתלהב, אני שמחה לשמוע שאתה מתלהב, אמנון, סוף סוף אתה מתלהב, כן. לא, אבל תדמיינו את זה, 9.5 חודשים ציפור באוויר ולא נוחתת. נכון, ויתרה מזאת, כשיוצא הפרחון להמורת הבכורה שלו, אז פעם הבאה שהוא ינחת, זה בין 2 ל3. עד שהוא לא מגיע לבגרות מינית, הוא בכלל לא חושב שהוא צריך לרדת מהשמיים. הגוזל שלה נמצא 2 בשמיים?
הפרחון, כן, שיצא לראשונה מהקן, בין שנתיים לשלוש. והוא לא נוחת? לא, אין לו צורך. כי הוא ישן בשמיים. הוא גם ישן בשמיים, הוא אוכל, הוא משחק, הוא שותה תוך כדי מעוף, יורד מעל מקווי מים, פועל שנייה את הפה שלו, ולוקח שלוק קטן. טוב, אז עכשיו הכל ברור, אחרי 3 שנים שהם קרובים לאלוהים, הם נוחתים על הכותל. כן, נוחתים על הכותל. הגיוני? אומרים שהם אלה שמעבירים את הפתקים? את הפתקים, כן. זה מעניין מאוד האירוע הזה של הסיסים. לגמרי. אז איך אתם מציינים מחר את יום הסיסים? משתדלים לחגוג איתם. איך? אנחנו גם יכולים לחגוג? נפגשים, בוודאי. אוקיי, נפגשים. כל מי שרוצה מוזמן להצטרף. לאיפה? אנחנו חוגגים את זה עם הקרן ירושלים ירוקה של הגברת נעמי צור, עם עיריית ירושלים, עם יעלה ביטון דלנגה שאחראית על נושא התיירות. איפה? לאיפה באים? על גג הקרן למורשת הכותל המערבי, בשעה 6 בערב. לבוא מחר ב-6 בערב לגג למורשת הכותל המערבי. כן. ושם תראו סיסים. ושם תראו סיסים. כן, אנחנו מחכים להם שיחזרו משדות הציד ויבואו לארוחת הערב לגוזלים שלהם שבקינים, שזה בין החריצים של הכותל שלא רואים אותם. מהמם. כן, ותביאו פתקים, אולי הם ימסרו אותם לאלוהים בהזדמנות. חשוב לציין. כן. לא יודע, אני זוכרת שלפני כמה עשרות שנים התחילו להיסדק חלקים מהכותל וליפול על ראשי אנשים. אוקיי. והחליטו לעשות מבצע ולקחו קבלן ואמרו לו, אוקיי, תתחיל לאטום עם בטון. ולמזלנו, או יותר נכון למזלם של הסיסים, גברת נעמי צור הייתה אז בזמנו סגנית של ראש העיר והחזיקה את כל התיק של הבנייה בירושלים. והיא נתנה לקבלן את המפה של קני הסיסים בכותל. זו עבודת מחקר שנעשתה על ידי פרופסור מנדלסון עליו השלום, וחוקר הסיסים אולריך טיגס מברלין. אוקיי. אוהד ישראל ידוע. ישבו בכותל 3 שבועות, ומיפו את כל קני הסיסים בכותל, שהיו אז ב-99, בשנת 99 היו 88 קינים. וזו המפה. ששיבשה את הקבלן לא לסתום את קני הסיסים בכותל. יפה, כל הכבוד. וכך הם ניצלו. כל הכבוד לך ולנעמי צור. אז מחר על הגג של הקרן למורשת הכותל, ב-6, תחגגו את יום הסיסים. אמנון האן, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה לך. להתראות.